מזל טוב איציק! אבל כשיש פה לניה לידי אז אני פשוט שותק. לאיציק יום הולדת והשמחה רבה, גדלת בשנה ולך המסיבה. מאחלים לך ים של בריאות, אושר, אהבה, נחת, וכל מה שאתה רוצה יתגשם. אוהבים אותך. איציק, תקשיב, אתה רק בן 32. כל החיים עדיין לפניך. לך תהנה, תהנה מהחיים, אל תחשוש, תן בראש, אוהבים אותך. איציק, מזל טוב. מאחלים לך, דינה ואני, בריאות ואושר, הרבה חיים, תהיה כמו שאתה. תמשיך לעשות חיים, ריקודים, טיולים, כל מה שאתה אוהב. לאיציק היפה, תמיד עם הקפה, מזל טוב, יום הולדת שמח, בריאות ואושר, באהבה, אורלי ופיני. מזל טוב. מזל טוב איציק, מאחלים לך שפע של בריאות, אושר, שמחה, אהבה, המון טיולים וריקודים. אוהבים אותך איציק. עכשיו. לאיציק, מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, שיתגשמו כל משאלות לבך, שתמשיך לטייל בארץ ישראל, ליהנות, לרקוד. מאחלים גילה ורוני. איציק יקירי, הנה עברה לה עוד שנה, ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ותמשיך לצחוק ולרקוד ולטייל בארץ, והלוואי שיתגשמו כל משאלות לבך, אמן, עד 120. איציק, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך, עד 120, הצלחה, זוגיות, פרנסה, הרבה נכדים, משפחת שפיגל. הלו, איציק, יום הולדת שמח נשמה. מוקי ואני מאחלים לך הרבה בריאות, שמחה, נחת מהילדים המקסימים שלך ומהסובב אותך, וכמובן ממני שעושה לך מלא צרות ולא עושה לך תמיד הלו. אוהבים אותך מאוד מאוד, לעוד הרבה טיולים וריקודים ושנים ברוכות. מזל טוב. אמן ואמן. מזל טוב איציק, אוהבים אותך. איציק היקר, מזל טוב, אוהב אותך עד 120, שיהיה לך יום הולדת שמח ענק והרבה מזל טוב. איציק היקר, שיהיה לך יום הולדת שמח, שיהיה לך אושר, ברכה, הצלחה, שפע מהכל, ושכל משאלות לבך יתגשמו רק לטובה, ואני מקווה שנגשים ביחד את כל האיחולים והברכות שהחברים מסרו לך.